באים לסרטון הזה, זה סרטון הגיימינג הראשון של הערוץ, ואנחנו נשחק ב-Blackout 3D. אוקיי, כאילו מה הוא נשחק? אני רמה 12, אני ב-18% של XP מתוך 100. אלה הנשקים שלי. ואנחנו נלך לשרבר נראה לי שזה יהיה שווה נחמד. אוקיי. And let the game begin. ילדים החבר'ה, בואו נקפוץ להתאבד. קדימה. עצובים, כי יש לנו מישהו רמה מאוד גבוהה. ואני אקח את הסנייפר הנאמן שלי. ועכשיו כשיהיה כאן אחד מחברי הקבוצה אני עומד לעשות משהו מצחיק בטירוף. אני צריך לשים מצפני עליו את הבלוק הזה. אתם פשוט תצחקו ממה שאני אעשה לו. הוא יהיה תקוע והוא יהיה חייב למות כדי לצאת. הנה, לא, אל תזוז, לא, אל תזוז. לא, רציתי לעשות משהו מרושע. TNT. הרגתי מישהו. איזה טמבל. חושב שהוא יכול להרוג ככה אנשים. הוא מתאבד פשוט יראתי לו TNT ובום. אללה אכבר. אוקיי, בוא נמצא אולי. הייתי שמה. כן, הייתי. הלאה, אני מנחש. לא, אל תברח. לא! לא! למה הם בורחים? טוב, אני אתחיל לשחק ברצינות. שיט. יש לי שריון, זה בעיה. שיט. לא ראיתם אותי. אני חשאי. لا خلص لزوز خلينا نخش fuck me سنة اللاجنة לא נראה לי הוא קלט אותי שווה רגע זוהים איך בא אליי פורין גרזן למה אני לא הורג? מה הבעיה שלי? זה היה כיף. שווה את זה! זה היה לחלוטין שווה את זה. שיט. רק ראיתי את זה מתאבד. עכשיו אל תזוז. אל תזוז. פאק. אולי שווה את זה. לא. בוא ננסה להיות רציניים אפילו שלא באמת בא לי. דרך אגב אין פול דמג' שיקלג. נראה לי עוברים סרבר. זה קורה כל כמה זמן.
ואוקיי. אוקיי. וסייבר הוא תופים. ואני אצלם בעריכה, אז אני עושה ככה. החרטא הזה, אני ביופקים. אני אוהב את החרא הזה. יש לי בו מקום סודי, שהוא לא כזה סודי, אבל הוא סודי כי הוא לא סודי. ואני גם כאן. פאקינג לאגים. עכשיו נוכל לדבר. כשמשחק כזה יש לי בו לאגים, אני יודע שיש לי בעיה כבר לצלם סרטונים. כי זה משחק פשוט, להגיד את זה, ממש קל. אני שונא את המחשב שלי. קרס. וידעתי שזה יקרה בסוף. בואו ננסה ללכת לסרבר שיש בו קצת פחות אנשים. למה? כדי שזה לא יקרה. כדי שזה לא יקרה פעם. אוקיי, אני אהיה צהובים, כי אני צהוב גזען מאוד, וצהוב, ונתקע אותו. אפשר לעשות את הבאג הזה רק עם TNT. שיט, למה? תישאר במקום אחד, בא לי לעשות לך פאקינג שיט. ייי, איזה באג. כפי שאתם רואים, הוא תקוע ולא יכול לזיז, ואם הוא יגרע ב-TNT, ה-TNT יתפוצץ. מה שאומר זה שהוא חייב לעשות דיסקונקט. לא, אל תיראה בזה. כן, הוא חייב לעשות דיסקונקט, וזה עומד להיות כל כך מצחיק. הוא פוגע עם זה. מה? פאקינג באגים, הוא אמור למות. תכף גם אני השתמשתי בבאג. לא משנה. שכחתי איך יורדים למטה. Let's see this. אוקיי. אני מרגיש שאני במקום ממש לא בטוח. זה אומר שיש אוהב. לא רציתי אוהב כזה. לא קמתי לראות בו. בום, הדשוט. אני שמח. ייי. אני די טוב במשחק, אבל פתאום אני יוצא עכשיו מחורבן. פאק, הוא עושה לי סופרייז, מדר פאקר. עם RPG. שיט, זה היה RPG, לא אשכו. לא משנה, זה רמה הוא. זה RPG. מה אתה עושה פה? פאק, יריתי בו, איך הוא הרג אותי. טוב, הוא מת. זה איך יורדים. זה נמצא לי בבסיס. לא מגנש. יש לו קוסדה.
אין כאן אויבים. הייתי צריך לשתוק. into the water. זה היה ברור שזה עוד יקרה. אני יורד אל האיש הזה. אני רוצה את הנקמה שלי, אפילו שאני בטוח כמעט ב100% שאני אמות עוד פעם. אני ידעתי, פשוט ידעתי. אני עובר קבוצה לאדומים, כי הוא מישהו רוצח אותי, אז אני אהיה איתו בקבוצה, וארצח איתו ביחד, רואים את האיש הזה, זה פה. סוגריים בן אדם שקנה בכסף את הכל. הכל כסף. תדעו, ככה זה בן אדם חכם, ככה משתמשים בכסף, לא לדברים חשובים באמת. זה גאון, רק שתדעו, זה לא איש טיפש, זה איש חכם מאוד. הולי שיט, מה יש להם כאן בבסיס? אני כאן, עובר, לא ראיתי כאן, לא ראיתם אותי. מישהו ירה בי? זה לא היה הוא, זה היה עוד מישהו. כן, יורד. אל תקרוס. אני רציני איתך. בואו, יש לך רניקוד, אני בדרך כלל טוב. מתי? כשאין לי לאגים. נראה לי יקפוץ ככה וישתתר באיזה שירוק את הבחור ששם. זמן גרזן. ואין כאן אף אחד. אתה מת. השתלטתי. אני לא הרגתי אותו. אז אני מרגו אותו. יש כאן עוד מישהו. אני מרגיש שאני כלוא כאן. כאילו עכשיו עומד לבוא אליי מישהו ולהרוג אותי. ואני לא אוהבת. איכשהו ידעתי שאני אמות. נמאס. אז מה לעשות את זה בגדול? חבר'ה. לא רק האיש שהרג אותי, מתישהו היה את החרא הזה. גם לי יש את החרא הזה. דווקא כאן אני לא צריך. איפה יש זה? אוקיי, אני כן אשתמש. בא לי להתקים. איפה איש היה שם? שם איש. איש יפה שרק רוצה למות! דאבל קיל! יש! כזה הפתיע אותי. אומי גודנס, אני חייב לסיים את זה. זה לא אני. אוקיי, זה סוף הסרטון שלנו להיום. תעשו לייק, סובסקרייב, ויאללה ביי חבריי.